רעידות אדמה חזקות והרסניות התרחשו באזורנו מאז ומתמיד. ברעידות אלה נגרמו אבדות רבות בנפש ונזק רב למבנים ולתשתיות. לדעת מומחים קיימת סבירות גבוהה להתרחשותה של רעידת אדמה חזקה נוספת בישראל בעתיד. איך מתרחשת רעידת אדמה? השכבה שעוטפת את כדור הארץ ועליה אנחנו חיים נקראת קרום כדור הארץ. שכבה זו היא דקה יחסית, ומורכבת ממספר לוחות עצומים שעשויים מחומר קשה וצמודים זה לזה בכוח. מתחת ללוחות האלה זורמת מגמה. סלעים שנדחו בשל הטמפרטורות והלחצים הגבוהים הקיימים בעומק זה. המגמה הצמיגית והלוהטת נעה כל הזמן תחת לוחות הקרום הקשה שמעליה ומפעילה עליהם כוח דחיפה חזק. כאשר הכוח שמופעל על הלוחות מתוך כדור הארץ גובר על כוח החיכוך שביניהם, חלה תזוזה פתאומית של הלוחות לאורך אזורי המגע שביניהם. תזוזה כזאת גורמת לשחרור גלים המתפשטים בתוך כדור הארץ ומרידים את פני האדמה, וכך מורגשת רעידת אדמה. לאחר רעידת אדמה תתרחשנה רעידות משנה, אפטרשוקס. רעידות אלו עלולות להופיע כעבור דקות, ימים או חודשים לאחר מכן, ולמוטט מבנים שנחלשו ברעידת האדמה העיקרית. ברעידת אדמה כל רהיט במבנה כמו מדף, ארון או מזגן שאינו מחוזק היטב אל הקירות עלול ליפול ולפגוע באנשים. ודאו כי אין מעל מיטות בני הבית פריטים העלולים ליפול ולפגוע בהם בעת שהם ישנים, למשל תמונות או מדפים. במידת הצורך חזקו חיבורי פריטים שהתרופפו עם השנים. התחילו במרחב המוגן בביתכם. כיצד להתנהג בזמן רעידת אדמה? התייחסו לכל רעידה כאל רעידת אדמה חזקה. יש לשמור על קור רוח ולעבור במהירות האפשרית למקום בטוח, על פי ההנחיות הבאות. המקום הבטוח ביותר בזמן רעידת אדמה הינו שטח פתוח, לכן אם אתם נמצאים בשטח פתוח, תישארו מחוץ למבנה. התרחקו ככל האפשר ממבנים ומכבלי חשמל קרועים. היזהרו מחפצים נופלים ומשברי זכוכיות. אם אתם נמצאים בתוך מבנה ויכולים לצאת במהירות לשטח פתוח, צאו החוצה. אם אתם לא יכולים לצאת לשטח הפתוח במהירות, ייכנסו למרחב המוגן, ממ"ד. ודאו שהדלת נשארת פתוחה וישארו שם עד תום הרעידה. אם אין ברשותכם ממ"ד, צאו לחדר המדרגות, ואם ניתן, המשיכו לרדת לכיוון היציאה מהבניין. חדר המדרגות, כמו המרחב המוגן, הוא אחד החלקים הקשיחים והעמידים בבניין. אין להשתמש במעלית בזמן הרעידה ולאחריה. רק במקרה שאין באפשרותכם, מסיבה כלשהי, לצאת החוצה מיד או לעבור במהירות למרחב המוגן או לחדר המדרגות, תפסו מחסה תחת רהיט כבד או שבו על הרצפה צמודים לקיר פנימי. כיצד יש להתנהג בזמן שהייה בחוף ים? אם אתם בחוף הים בעת רעידת אדמה, התרחקו מהחוף קילומטר אחד לפחות, מחשש שיגיע נחשול ים, צונאמי, שיציף את אזור החוף. אם אתם לא יכולים להתרחק מהחוף, עלו לקומה הרביעית או גבוה יותר בבניין קרוב שלא נפגע מרעידת האדמה. אל תשובו אל החוף 12 שעות לפחות לאחר רעידת האדמה. מה נדרש לעשות מיד לאחר הרעידה? מיד עם תום רעידת האדמה, צאו מהבית לשטח פתוח, הרחק מבניינים וחבלי חשמל קרועים. לפני עזיבת המבנה יש לנתק את המפסקים הראשיים של הגז והחשמל. האזינו לאמצעי התקשורת לקבלת מידע והנחיות. לסיכום, עלינו לזכור כי רעידת אדמה נוספת בישראל היא רק שאלה של זמן, והאחריות להתכונן לקראתה היא של כל אחד מאיתנו. נוכל למנוע אבדות בנפש ולצמצם נזק לרכוש, ונבצע כבר היום כמה פעולות פשוטות. נוודא שהבית בו אנו גרים עומד בתקן הישראלי לעמידות ברעידות אדמה. נבחר מראש מקום מוגן בבית על פי ההנחיות שלמדנו בסרט זה, ונתרגל עם כל בני המשפחה את כללי ההתגוננות. נקבע מקום מפגש לבני המשפחה בגינה או במקום פתוח, במטרה שנוכל להתאחד לאחר רעידת האדמה. רעידת אדמה,
אל תיתנו לה לתפוס אתכם לא מוכנים.